כדור הפתיחה, כתום מול שחור, ראשון מול ירושלים, מתחילים ירושלים להתקפה הראשונה, מחמיץ אותו פנימה עכשיו, ניסיון ראשון מתחת לסל, והנה נקודות הראשונות, דרך הריסון, דוברת, מסירה לא טובה, בריימו חוטף את זה, וגומר. היו שני סלים של הפועל ירושלים. דיר לו. גילים אותו פשוט, יפה. אינקינס נהדר. לבריימו. פלדין לוקח את זה. ומסיים. עוד הרבה סבלנות, תנועה, ופלדין עד, הסל. מול סירבידיס, בוא נראה מה עושה לו. ארבע על השעון, לוקח עליו זריקה, על הפרצוף, וקולע. עוד הרבה חלודה יש ככה להשאיר, אבל זה בסדר. הנה חטיפת כדור, של אולן, שמסיים את זה. מה אמר לסרבידיס? סיום של סלמנסון. הריסון. דלמנסון. ריבודי כדור טיפשים, חוסר ריכוז, כנסו למחצית הזאת. בריימו בצד השני, ראשון, דוברת בעקבות בלט. איזה יופי. המילטון על השמירה, לא טוב. ירושלים עכשיו רצה קדימה, שואו טיים של הפועל ירושלים, טרי גומר את זה בדנק, הפועל ירושלים גור. הנה, מי ההשתלטות על הכדור, תמיר בלט כרגיל, הקפצה אחת, מסירה ארוכה, והנה המסירה השלישית, לסל הכי קל שירושלים יכולה לקלוט. הטבעה של עמנואל טרי. עם ההתקפה התקועה, רגענו לראות התקפה ברמה גבוהה הרבה יותר של ירושלים, איזה מהלך יפה שכבר תודה. נעדר ממשחק ההתקפה. הנה ראשון עכשיו, עם הניסיון הזה מחצי מגרש, והכדור הזה נכנס לשלשה של הריסון. תשמע, רבע שלם לא הולך כלום. בדיוק. קטש לקראת 10 דקות האחרונות עם פור יפה, וגם זה שווה עוד בבית. פלדין להתקפה עכשיו, בורח מדוברת וחודר פנימה, איזה יופי, ג'ן פלדין. מדויק. טון החמנו לו שהוא היה עם 10 נקודות? כן. אז הוא עדיין עם אותן 10 נקודות. הוא יזרוק והוא יקלע. הנה זלמנסון. אריאל לתשמה לשלשה שנכנסת לו. 72-61. איפה ההגנה של ירושלים? קאטה שואל. מפנה. אובן בראון, היכולת של ירושלים למהלכי אחד על אחד הם פחותים. היא תלויה הרבה ביכולת של תמיר בלט והמסירות שלו. ובמקרה הזה, זו הסיבה לאיבוד כדור. אנחנו מכניסים על הנקינס. שוב, נאמר את זה פעם אחר פעם. משלוש דקות לסיום ההתמודדות. עשר הפרש לירושלים, משפיץ את זה ל-13, בריימו. ברטימור, מדויק. עם הנקינס, נתפס שם את בריימו, שלושה עוטפים אותו וגולבים לו את הכדור. איפה האנרגיות האלה של ראשון היו, תגיד לי, בכל המחצית הזו? אתה צודק. משחק להערכה. הריסון, טישמן מנסה שלשה. לא נכנסת. לייזר מתחיל בעוד שתיים. ארבע הפרש. ראשון חסרה דקה או דקה וחצי. עוד שני, כמו שאתה אומר, ירושלים באמת כבר עם מחשבות על... שתי שניות, שנייה, זהו, מסתיים לו המשחק. 84 הפועל ירושלים, 78 מכבי ראשון לציון.